משורר, סופר, מתרגם, מתי שמואלוף. ערב טוב. ערב טוב מאוד. אנחנו מדברים כשאני כאן, בגבעתיים, בירת גבעתיים. זה מה שיש לי לומר, ואתה נמצא בברלין. כן, 4 מעלות ליד אלכסנדר פלאץ. אוקיי. אצלנו היה היום לדעתי 31 מעלות, אם זה בסדר. וואו. כן, כן, היה חם ביותר, אבל מחר אומרים שיהיה אולי חורף. כמה שנים אתה בברלין? 6 שנים. מה אפשר לשאול בקצרה, ככה, מה הניע אותך לקחת את השפה העברית, את שפת האם שלך, ולהגר איתה לברלין? כן, ב-2012 הזמין אותי לסדנת תרגום כמשורר באיזה מוסד ציפורתי שנקרא ליטרטור ברשתת, ואיכשהו נחשפתי למקום הזה שלפני כן רק לעגתי לו, ולא חשבתי אי פעם שאני אעבור אליו, אבל כשבאתי לכאן התאהבתי בעיר, ושנה אחרי זה החלטתי להתעורר מישראל ולסוע, לא ידעתי שאני אשאר כאן, אבל קרו פה כמה ניסים, כמו שהקמתי משפחה, ואני אבא לילדה מאוד חמודה, והתחתנתי, אז... הבנתי, אז אוקיי, אז העיר ואהבה השאירו אותך בברלין, ובתוך זה כמה געגוע הנה? הגעגוע הוא כל הזמן נמצא, געגועים זה משהו שהוא כל הזמן בא והולך. שדעת, אנחנו נמצאים בעולם של רשתות, אז אני כל הזמן קורא, ואני רואה מה קורה בישראל. אנחנו גם קוראים אותך ורואים אותך, אתה יודע. כן. עכשיו ככה. אני נמצא בקשר כל הזמן, גם נגיד שאני מוציא ספר או משפחה שלי בישראל, אז אני מגיע כמה פעמים בשנה לישראל, ויש רגעים שהגעגוע עצום, כי יש רגעים כאלו שאתה רוצה להיות בישראל, כי אתה יודע שקורה משהו שאי אפשר להחליף אותו, ויש רגעים שאני יותר מתרכז בחיים שלי כאן, ואני קצת שוכח ממה שקורה, ואז אני פתאום מתעורר, ואומרים לי שהייתה מלחמה. נכון. הייתה. אני מקווה שזה יסתיים כל האירוע הזה באמת באמת. אז בגדד, חיפה, ברלין, מדובר באסופה דו-לשונית חדשה. ספר לי עליה. כן, זה חלום שהתגשם. הייתי פה כבר כמה שנים בלא ספר, וכל פעם שהייתי מגיע לאירוע, וכולם היו מניחים את הספרים שלהם למחירה, אז הרגשתי כזה כמו שחקן כדורגל, לא מועדון, ושנה וחצי... שיש לך ספרים בעברית כמובן, צריך לומר. כן, נוצאתי עד היום 6 ספרי שירה ו10 סיפורים ועוד הרבה אסופות. וזה משורר גרמני שגר דווקא בישראל, קישר אותי להוצאה שלו, והם נדלקו על החומרים וחיתו להוציא אסופה, שגם החיתו על הרעיון שזה יהיה גם בעברית כדי להחזיר את המרכז העברי בברלין. זה בעצם ספר ראשון של משורר עברי שחי בברלין, וגם פרסם בעברית בברלין. להזכיר ש... בין מלחמות העולם היה מרכז מאוד גדול בברלין של הוצאות עבריות ויידישיסטיות. וזהו, הספר יצא, 40 שירים בעברית ובגרמנית, והמתרגם חי בכלל. הם זה לצד זה? כן, זה לצד זה. כן. כן. מה זאת אומרת המתרגם הגרמני גר בירושלים? יש לו אישה ישראלית, דוקטור יאן קונה, הוא מדבר עברית נפלאה. אתה לא ידעת לתרגם את השירים של עצמך? מוזר. לא, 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 לא. הרמת גרמנית שלי... אני מדבר על מה שנקרא גרמנית שורה. אני מבין גרמנית, אבל היכולת הדקדוקית שלי היא אוקיי. לא פה. אתם התכתבתם את התרגום, או שהיית בארץ וישבת ביחד איתו? אני בחרתי 10 שירים משישה ספרים שפרסמתי, והוא תרגם את כל ה-10 ספרים, ובסוף בא העורך ובחר את איזה שירים ייכנסו, אבל לא, אנחנו דיברנו קצת מדי פעם, אבל מתישהו פשוט לקח את החופש היצירתי, ואני רק הגעתי לשירים בסוף שהבאתי מנקד שיעבור ככה ו... יעשה ניתוח פלסטי לפה לכמה שירים. מה מצב השירה בגרמניה? השירה, יש לה המון כבוד כאן. אתה בא לאירועים, אנשים לא מפריעים, הם מאוד מאוד שקטים. אבל אנשים מגיעים לאירועים, יש שם משוררים צעירים, זו סצנה חיה, בועטת, אהובה, כן? היא גם בית להמון המון משוררים מכל העולם, אז
אז יש ערב אחד של שירה פולנית של שומשורים שגרים בברלין, ואחד של שירה ברזילאית וסטורית, ותדעת, מכל אומות העולם יש, יש סצנות כאן, ולאט לאט גם ברלין הכירה בזה שיש בה סצנה של אנשים שקודמים בשפות שהן לא גרמנית, אז היא עושה גם פסטיבלים וכנסים, ומה שקורה כאן גם ברגע שאתה מוציא ספר, אתה יוצא מחוץ לעיר, ואתה גם קורא בערים אחרות, אז הייתי בדרסדן, בהמבורג. רגע, ועד הרגע הזה קראת בעברית? זה תלוי, אני לפעמים באירוע, נגיד אחרון בהמבורג, אז קראתי בעברית, והמחקה קרה בגרמנית, ודיברנו באנגלית בינינו. הבנתי. לפעמים אני מתאמן על כמה שירים בגרמנית, ואני מכיר אותם בגרמנית, אבל אני נשמע כמו ילד קטן, אני כזה מאוד רגיש. כי כל טעות קטנה... איך למדת אגב גרמנית? הלכת לקורס, למדת משמיעה, גם וגם, אני גם רואה טלוויזיה, אני גם עושה, עדיין אני עושה קורסים, עכשיו לקחתי הפסקה, אבל אני כל הזמן בקורסים כדי לשמור על הרמה. כן. על התקדמות, כן. טוב, אני רוצה בעברית לקרוא שיר שלך, הוא כל כך יפה, ברלין, קוראים לו, וזה הולך ככה. תני לי לכתוב ברחמך את הרומן הראשון שלי, תני לי לגמור בתוכך את סיפור שירה הגירה שלי. תני לי עוד קצת מהעלים הנמסים אל תוך שירת השלג השחור. ברלין, איך הבשר שלי קורם אור וגרמנית שבורה, ואיך הבשר שלך משחרר אותי מרווקותי. תני לי רק עוד קצת מהאותיות שאת מצמיחה, אחרי קרבות החורף, בין געגועים, בין מדינות, בין זהויות, בין משפחות, בין בתים, בין ספרים, בין שפות, כי מעולם לא הפסקתי להיות בהגירה. אל הלב. נורא נורא יפה. תודה. בבקשה. טוב, עוד אחד, יש לנו עוד כמה שניות, אז נרוויח עוד אחד. המילים של העזיבה. השיר יתחיל עוד מעט ליפול, כי עזבתי את חיי הפקדונות למצוא חיים חדשים בברלין. דיברתי אנגלית שבורה, 5 שקלים ליורו. סגרתי את הטלפון היהודי, נפרדתי מאימי, מספריי, מאותיות אהבות חיי, חבריי. וואו, תודה, ממש. תודה רבה. על השירים האלה ובהצלחה, ואתה עוד מעט הגיע, אני מניחה, לארץ, להשקה כאן, נכון? כן, ב-12 אני משיק את הספר בקפה שפירא עם עדי קיסר והמתרגם, יאן קונה ועוד כמה אורחים, העורך אלון בר, עורך הוצאת אנג'יר, כן. איזה יופי, שיהיה הרבה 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 בהצלחה. תודה רבה. להתראות, מתי שמואלוף. להתראות. תודה רבה. רגע לפני שנשוחח איתך, חגי אוזן, קבל גרסה מקוצצת של שיר הפרחה. אין לי ראש למילים ארוכות, ואתה מין מילה ארוכה שכזאת. שב ידידי ודש לחייך, בתקווה שתבין את ה...